שלום חברים, והנה אנחנו בחלק השני של המאמר שפרסמתי לפני כשבוע ימים לגבי אופן הניהול פר טרייד. הבטחתי לשתף אתכם בכמה דוגמאות ובאופן אופן הניהול שנכון להערכתי, ולכן אני גם עושה מה שהבטחתי בעצם. והנה הוידאו, ואני רוצה לשתף אתכם בדוח הזה, דוח קובץ אקסל. כל הטריידים מאז שהתחלתי את שירות האיתותים העולמי. סתם לדוגמה לקחתי את הקובץ הזה, אוקיי? יש פה את כל, מצד שמאל אתם יכולים לראות את כל הטריידים, איפה שאני עכשיו. כניסה, צמד כמובן, נקודות כניסה, סטופ לוס, מספר פיפסים רווח והפסד ומחיר סגירה. ופה החישוב אוטומטי של האופן היחסי של הרווח מהסטופ בעצם. עכשיו הסטופ הוא, כפי שכבר ציינתי, הוא לא בפיפסים אלא באחוזים. הסטופ שלי על כל עסקה הוא 5%. לא מספרים שמומלצים לסוחרים ברמה נקרא לזה הגבוהה, עם הכספים הבאמת גבוהים, עם 100, 200, 300 אלף דולר, כי שם מקובל, לא? מקובל זה אינדיבידואלי, אבל שם מקובל לסכן 2% בעסקה. אני עם סכומים יותר קטנים עובד על 5% סיכון פר עסקה. אז יצאנו לדרך חודש ראשון. עכשיו שימו לב שהחודשים אצלנו לא קלנדריים, אלא מאמצע חודש עד אמצע חודש, כי השירות התחיל באמצע חודש, אוקיי? אז פשוט עברנו לפי אמצע חודש. עכשיו שימו לב שעוד פעם, הדגש שאני אגיד גם בהמשך, שימו לב לפיפסים. הפיפסים, מספר פיפסים צנוע. אנחנו 916 פיפס רווח יעד ראשון ו-1036 פיפס רווח יעד שני ב6 חודשים. מאוד צנוע, מאוד ריאלי. ועכשיו כל הנושא של הוידאו הזה בעצם זה להראות למה מספר פיפסים הוא לא חשוב בכלל. אוקיי? ואני אסביר גם, אני אראה אחר כך דוגמה. אוקיי? אז יצאנו לדרך. חודש ראשון היה חודש באמת מושלם, אבל זה מי שהולך איתי כבר הרבה זמן גם זוכר שחודש יוני, חודש מאי וחודש יוני היו חודשים פנטסטיים, באמת מושלמים בשוק, כל הדברים הטכניים כמעט עבדו, ולחודש הראשון סיכמנו גם ברווח של 32, כמעט 33%. עכשיו שימו לב לעוד משהו, יש לפעמים תקופות שיש רצף מפסיד. אז היה פה למשל שני טריידים רצופים הפסידו. עכשיו שימו לב להבדלים שכמו שאמרתי, סטופ של 5 זה 5%, כן? 5% מהתיק. העסקה הפסידה 5% מהתיק, אבל הפסידה רק 50 פיפס. זאת הפסידה 60 פיפס, והפסידה עדיין 5% מהתיק, וזה מאוד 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 חשוב הנושא הזה. יש גם טריידים גדולים שיפסידו 5%, למשל פה יש טרייד קטן, 15 פיפס סך הכל סיכון, אבל זה עדיין 5% מהתיק. אוקיי? גם טרייד של 200 פיפס הפסד, הוא צריך להיות בסך הכל 5% סיכון מהתיק. אוקיי? אז ככה גם התייחסתי לדוגמה. חודש ראשון היה חודש מושלם, 32%, חודש שני היה 16%. עוד פעם, יש עסקאות, הנה יש פה רצף, שימו לב, גם אנוכי עובר תקופות לפעמים כאלה, רצף של 3 טריידים מפסידים. אוקיי. מה זה אומר? האם פתאום האסטרטגיה לא עובדת? האם פתאום השוק לא טוב? אני לא מאמין בכל הדברים האלה. אני מאמין שצריך לבצע ולהיצמד לדרכים שבחרנו לסחור בהם, אם הם הוכיחו את עצמם בעבר. יכול להיות שנסכם שבוע מופסד, יכול להיות שנסכם חודש מופסד גם כן, אבל חשוב להיצמד. בסופו של יום, החודש השני יסתכם ב-16% רווח, חודש שלישי יסתכם 5.75% רווח, עם כמה עסקאות שגם חתכנו באפס, כמו שאתם רואים. יש עסקאות שאם היד ראשון לקח 15 לדוגמה, אז סגרנו שם, ויד שני הפסיד, אז זה 0. אוקיי. עסקאות שסגרנו פשוט באפס בגלל סיבות כאלה ואחרות. חודש רביעי היה כבר 9.25%, חודש חמישי זה כבר 8.05%, והחודש החלש ביותר שלנו הוא נובמבר עד אמצע דצמבר, בעצם עד לפני ימים אחדים. זה לא כולל את העסקה האחרונה
על היורו פאונד שיצא לדרכה ועל הדולר קאד. כרגע היורו פאונד נמצאת בהפסד של 30-40 פיפס, משהו כזה, אז גם פה כנראה, עדיין לא יודעים, אבל כנראה יתפסף פה איזה מינוס, נגיד מינוס 2%, סתם לדוגמה, ופה נגיד אפילו, כן, עוד מינוס אחוז, אוקיי, מינוס אחוז, צריך לרשום את כל העסקה, סליחה. אוקיי, צריך למלא פה את כל העסקה, ובסופו של דבר יהיה לנו את הסיכום החודשי. אוקיי, עכשיו יכול להיות רגע, זה עד 147. בסדר גמור, יפה. יפה. רגע. לא, סליחה, החישוב פה לא נכון, הנה עכשיו נתקן את זה. זה צריך להיות עד 152. והחודש הזה הוא רק 0.75% תשואה. אוקיי? החודש הזה מסתכם רק ב-0.75. בוא נגיד ברקיבן, אפילו אם הוא יפסיד. אוקיי? אפילו אם החודש הזה יהיה מופסד 2, 3, 4%, אז זה חלק מהסטטיסטיקה שאני תמיד מדבר עליה, ואני גם תמיד אדבר עליה. יהיו חודשים מושלמים כמו שראיתם של 30% שהכל עובד, או של 16% אפילו, כמו שהיה, אוקיי? ויהיו חודשים סטנדרטיים של 5.75%, של 9%, או של 8%, או של הפסד, או 0, או break even. מה שחשוב לי בעצם בווידאו הזה, זה שתבינו מאיפה זה בא ומה אני רוצה בעצם מכם. אם אתם תלמדו לסכן באסטרטגיות מסחר שלכם, בעצם בכל דרך שתבחרו להתנהל, לא משנה איך, 5% סיכון מהתיק, אתם תגיעו למצב שהמספרים שלכם נראים ככה, אוקיי? 3% תשואה על התיק, 5% תשואה על התיק, 10% בחודש יפה, 20% בחודש פנטסטי. הרי בכל שנה ושנה יש לנו תמיד איזה חודש, חודשיים שהם באמת טובים. אז השנה היה לנו את מאי ואת יוני. מאי עוד לא התחלנו לשירות, אבל מי שזוכר אותי בימיי בחדר מסחר הקולי, אז זוכר את מאי, את המפולת הגדולה של מאי, אז כולנו חגגנו באמת עשרות אחוזים, אני לא רוצה להגיד מאות פיפסים, כי זה כבר אלפי פיפסים, אבל עשרות אחוזים, ובאמת היה יפה מאוד. ולסוף שנה, מאפיין של סוף שנה הוא יותר רגוע ויותר בעייתי, והנה, עובדתית אנחנו גם כן עומדים על ברקיבן, שוב, כשנצמדים לדרך מסחר שמאמינים בה. ומה אני רוצה בעצם להגיד בזה? תראו, אחד הדברים שאני תמיד אומר, זה חשוב מאוד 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 להיות ריאלי בזמן מסחר. אם אתם סוחרים עם תיק של 1,000-2,000 דולר, אז אל תצפו לעשות 1,000-2,000 דולר בחודש. זה בלתי אפשרי, זה לא הגיוני, אלא אם אתם חובבי סיכון ולא רוצים פשוט להגדיל את התיק באופן עקבי. אוקיי? אז חשוב להיות ריאלי, וחשוב להגיד את הדברים ולשים את הקלפים מעל השולחן ולהגיד האמת. אוקיי? עם 1,000 דולר אי אפשר לייצר הכנסה. מי שרוצה לייצר הכנסה נוספת, אפשר לייצר, כמו שאתם אומרים, 30, 40, 50, 70, אפילו 100 דולר אם יש 10% תשואה חודשית. אבל האם זה מספיק? לא כדי לחיות. יכול להיות אחלה אקסטרה, אבל בטח ובטח לא לחיות. אפשר פשוט לקחת תיק של 1,000 דולר ולקדם אותו כל פעם, אוקיי? פשוט לקדם אותו כל פעם, אפילו אם מסיימים שנה, כן? אני כבר מדבר על שנה, אם מסיימים שנה עם 20% תשואה, הרי שנעשתה עבודה פנטסטית, נכון? ולצורך העניין, יש לי פה חישוב שנתי, הנה, Profit from Balance, כרגע אנחנו על רווח של 72.75%. אוקיי, נתיק בחצי שנה האחרונה. איך זה ימשיך? בואו נראה, זה השוק יחליט, אבל זה בהחלט מספרים שמדברים בעד עצמם, לדעתי, ולכן גם אצלכם, חברים, תתחילו להיצמד לסיכון מוגדר, והדברים יתחילו להיראות אחרת. אוקיי? ודברים יתחילו להיות אחרת. כמובן שזאת אחת מתוך אפשרויות הניהול הכספיות, אבל היא המומלצת לדעתי, והיא גם המקצועית ביותר, ככה הסוחרים הגדולים. באמת. ועוד משהו חשוב, כמו שאמרתי, 5% הפסד יכול להיות
גם 50 פיפס, גם 10 פיפס, גם 15 פיפס, זה 5% זה בעצם גודל הסטופ שלכם, וגם 300 פיפס, וגם 500 פיפס, אוקיי? הנה, פה למשל זה 18 פיפס, פה למשל זה 300 פיפס, אוקיי? העיקר שהסיכון יהיה לא בפיפסים, אלא באחוזים מהתיק. ואיך עושים זאת? אז סתם לדוגמה, כמו שאמרתי חברים, אם הסטופ שלכם הוא 500 פיפס, אוקיי? הוא 500 פיפס, והתיק שלכם הוא $1,000 ורמת סיכון שלכם היא $50, לצורך הדוגמה מספרית, אז העסקה שצריך לפתוח היא 001, כי אז 500 פיפס יהיו שווים $50. אם הסטופ שלכם הוא 50 פיפס ולא 500, אז תצטרכו לפתוח עסקה של 01, אוקיי? ולכן, כמו שאמרתי, עוד פעם, אם אני מפסיד 500 פיפס בעסקה הראשונה, אבל מרוויח רק 50 פיפס בעסקה השנייה של ה-0.1, אז בפיפסים זה נראה מפחיד, אני במינוס 450 פיפס, אוי ואבוי לי, אבל בכסף אני עדיין אהיה על ברייק איבן. למה? כי הפסדתי 5% קודם, הרווחתי 5% הפעם, אז נכון, הרווחתי רק 50 פיפס, אבל הרווחתי 5% על התיק. אוקיי? וזה בדיוק הנקודה שאני מדבר עליה. וזהו, בעצם זה כל מה שרציתי להגיד, זה החלק השני, ונכון לעכשיו האחרון, אם יש לכם רעיונות ודברים נוספים שתרצו שאני אוסיף, אנא שלחו לי במייל, ואני אוסיף, אני אכין עוד וידאו, עוד הסבר אם נצטרך, אם תרצו. אני מאוד מאוד מקווה ורוצה להאמין שזה עוזר לכם, וחברים בבקשה, אם תקפידו על דרך ניהול מוגדרת, עם רמת סיכון מוגדרת, יכול להיות שיהיו חודשים שתפסידו גם 10%, אז אם 6-7 חודשים תרוויחו 4% וחודש אחד תפסידו 10%, זה יהיה כל כך נורא? לא, נכון? אז זה בדיוק מה שאני אומר, מה שחשוב זה להקפיד ולהתקדם ולהאמין בדרך מסחר שלכם ולהאמין במה שאתם עושים. ועוד דבר אחרון וחשוב, כמו שאנדרי המליץ בתגובות, זה שימו לב למספרים, למשל במדדים, יש לנו שוני בין כל מדד למדד, אוקיי? שווי כל פיפס. אז מה עושים? בחברה שאתם סוחרים בה, אוקיי? פותחים דמו, ופותחים כמה עסקאות של 0.1, 0.2, 1, בודקים כמה שווה כל פיפס, ובודקים מה זה 5%, אוקיי? 5% סיכון. בעצם זה שלכם. אם הסטופ הוא 100 פיפס שם, אז תחשבו איזה גודל עסקה אתם צריכים לפתוח במדד כזה או אחר. אני ממליץ שתעשו את זה מראש, שהכל יהיה רשום על דף, שלא תצטרכו לבזבז זמן יקר בזמן שמגיע איזשהו איתות, איזשהו טרייד, על כל הדברים האלה. אוקיי? אז שוב, תודה רבה לכם על הזמן ועל הרצון לוידאו הזה ובעצם ללמידה הזאת. לדעתי זה חיוני, ואני באמת באמת מקווה שלפחות חלקכם תפיקו מזה את מה שצריך להפיק מזה ותתחילו להתנהל כמו שצריך להתנהל. אוקיי? זהו, אז כל מה שנשאר לי זה רק לאחל לכם אחלה תקופת חגים עולמית, אלינו זה לא קשור, אבל בכל מקרה תקופת רגיעה קצת בשוק, תנוחו, לא צריך להשתגע, וכמובן נאחל לנו לשנה הבאה שנה פנטסטית. בווידאו הבא, הסקירה שבועית הבאה, אני אעשה סיכום שנתי של כל העליות וכל המורדות שהיו לנו בדרך עם כל מי שמכיר אותי תקופה. אז שוב, תודה רבה לכם ואחלה המשך יום.